אתה יודע איזה תאונות מחרידות יש פה. וואו! קו לבן, ראית? ראית? בשידור חי. תראה, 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 תראה איך הוא יוצא לעקיפה בכביש, ראית? זה רולטה. זה רולטה אמיתית, אתה פה לא יודע מאיפה זה יבוא לך. אתה לא רואה משטרה פה, אתה נוסע ימים, אתה לא רואה משטרה, אני אומר לך באמת, אתה לא רואה כלום. וכל אחד עושה מה שהוא רוצה פה על הכביש. אני פה 3 ימים, אתה פה כבר 18 שנה. אין, אני יכול לספור לך על יד אחת את כמות הפעמים שראיתי את משטרת התנועה הדרומית לצומת כללים, פשוט היא לא קיימת. אתה היית פה, ראית את התאונה? אנחנו עושים סדרת כתבות. למה פה בבקשה בצד, אין בעיה. אין פה מעבר חצייה, יש פה לצלוח 2 נתיבים. תלמידים שלנו שצריכים לעבור ללמוד או להגיע, או מישהו שבא לקבל טיפול במרפאה, חייב לחצות את הכביש הזה. אין דרך אחרת. ממש מלכודת מוות הצומת הזאת. לעזור להם? כן, ברור, מה יש לך? הווייז ישלח אתכם אליו כשתיסעו מהמרכז לאילת. הוא רק לא יגלה לכם שאתם נוסעים בכביש הקטלני בישראל. ברוכים הבאים לכביש 40. עוברת, אז הצבנו 2 מצלמות גופרו, אנחנו ניסע 75 קילומטרים בשעה, 5 קילומטרים לשעה פחות מהמהירות המרבית, כשאנשים פה טסים 100 וצפונה, נראה מה קורה סביבנו, איך אנשים מגיבים בכביש, ונראה מה המצלמות שלנו יקלטו. קדימה, בוא נתחיל. יאללה. בילינו על כביש 40 במקטע שבין צומת הנגב לקיבוץ לוטן. 160 קילומטרים בדרך לאילת. לגדר הפרדה, נתיב אחד לכל כיוון, מסעיות ומכוניות שטסות, ומה שחווינו פחד אלוהים ומחדל אחד גדול. כל מה שאתה רואה זה מי שעכשיו יורד לאילת. זאת אומרת, זה לא תושבי רמת נגב, זה עם ישראל, זה ראשון, זה מודיעין, זה חדרה, כל טעות הכי קטנה, הסחת דעת, טלפון, משהו וזה, התוצאה תהיה הרסנית, תהיה קטלנית, כי זה סטייה מהנתיב שלך וזה אוטומטית תנועה חזיתית. שלום. אהלן. מה נשמע? בסדר גמור, מה המצב? בסדר, לאן אתה מגיע? למצפה רמון. אפשר לעלות איתך טרמפ עד מצפה רמון? מוזמן. אנחנו היום ביום חמישי, ומה קורה בכביש הזה ביום חמישי? יום חמישי זה היום הכי עמוס לכיוון דרום בכביש. זה בגדול אומר שיש לך משהו כמו 25,000 רכבים שנוסעים על הכביש הזה ביום. כשהכביש כל כך עמוס, כמעט ולא קורה שאתה לא נמצא בכמעט תאונה. כל נסיעה היא כמעט תאונה. כמה פעמים קרה לך באמת שראית פה כמעט תאונות? מאות. מאות פעמים. זה עניין יומיומי. כמות הפעמים שהגיע רכב מולי שניסה לעקוף במקום מסוכן ולא קלט שאני מגיע, או קלט שאני מגיע וחשב שהוא מספיק, יש גם את הנהגים האלה, והוריד אותי לשוליים. עכשיו נגיד איפה שאנחנו נמצאים עכשיו אין לך מספיק שוליים. אם מגיע רכב מולך, אין לך לאן לרדת. זו תאונה ודאית. פה אין שוליים. איפה שיש לך שוליים, אז הורידו אותי לשוליים עשרות פעמים. אין מקום אחר בארץ שבו, על פני שטח כל כך גדול, כביש בין עירוני לא מטופל. זה חד משמעי. ובגלל כמות הנסועה שהתגברה בצורה בלתי רגילה בשנים האחרונות, בין 20-40% צמיחה, ואנחנו יודעים גם למה זה קרה. שדה תעופה, תימנה נפתח, שדה דוב נסגר, פחות אנשים טסים, יותר אנשים נוסעים. ואני היום המלצתי, גם אם יהיה לזה מחיר כלכלי לחלק מהעסקים במרחב, אני אומר לאנשים, תקשיבו, אל תיסעו פה. אבל החלק הבעייתי ביותר שלו נמצא כאן, ממש מעיר הבדים ועד קיבוץ לוטן בדרום. 559 תאונות התרחשו כאן בעשור האחרון, 63 בני אדם קיפדו את חייהם. אחד מן המקרים הקשים ביותר שהתרחשו בזמן האחרון בכביש 40, התאונה הקטלנית שבה נהרג התינוק בן השנה מעיין דומנוביץ' ונפצעו קשה שאר בני המשפחה. לא ידעתי, אף פעם לא הייתי פה. מה הנקודה? איפה הנקודה? אני אראה לך. פה עמד הרכב של אליה, ממש פה. איך הוא הגיע לפה בכלל? איך הוא הגיע פה מהכביש? הנה, הנה, אפילו... סמל של מזדה. מזדה, בדיוק. זה סמל של מזדה. הוא ניסה לברוח ממנה, זה מה שאני יודע. הנה, וואו.
למשפחת דומנוביץ' מתרוצצים בין 5 מחלקות שונות בבית החולים סורוקה. ההורים אליה ואיילה והילדים אורי, שחר ונטע, בני 4, 6 ו-7, מאושפזים. נכון, הנה פנס, הנה פנס, צודק. זה פנס של האוטו. יש לו כפי שזה סימון, כנראה של המשטרה. כן. של איזשהו גוף. סימון, עם ספרי. לא ראיתי. אתה רוצה לראות שאתה... בטח. כן? כשאתה עומד פה איפה של המשפחה קרה אסון, בעצם. מחזיר אותי אחורנית, כשהודיעו לי על האסון, ולא ידעתי מי ממו, וזה נורא, הכל חוזר אחורנית. חודשיים וחצי לאחר התאונה, ההורים אליה ואיילה עדיין בבית החולים. האב נותר נחה, נטע ושחר אצל הסבא והסבתא. ואת מעיין, אין איש שישיר. סבא יאלי, קודקודקודקו. הוא שבור, הוא שבור. הוא היה מאוד קשור לתינוק הזה. הוא אומר, היה לי ערוץ מיוחד עם מעיין דוד. ממש. הוא היה לו איזה קשר ממש מיוחד. זה כאילו לקחו לו איזה... חתכו לו איזה איבר. כשהגעתי לבית חולים עם שני הנכדים, עם שחר ונטע, הכנסתם לחדר טראומה, וילון, אבא שלהם, שנלחמים על החיים שלו בלי הגזמה, 8-10 רופאים מסביבו, וילון והאימא, איילה היקר, באמת, שבעצמה נפצעה מאוד מאוד קשה, והיא לא יודעת מה קורה עם המשפחה. נטע סוגר את האוזניים, הוא לא רוצה, הוא לא יכול, הוא לא מדבר. שחר קצת, הוא פחות קלט, אבל נטע הוא עושה ככה. יותר מזה, כשהוא נפטר, אז דיברו איתו על המעיין, אז הוא אומר, מם עין יון, יוד נון סופית, מם טף, לא רוצה להגיד, אבל אמרת אותיות, זהו, עשה ככה. לא יכול היה, זה אי אפשר להכיל דבר כזה. תאונה קטלנית שהייתה יכולה להימנע, אילו הייתה גדר הפרדה, וזו רק אחת מהבעיות הרבות שיש במקטע של 60 קילומטרים בין צומת הנגב למצפה רמון. שלום. שלום. אתה דוד נמרי? זה אני. מהנדס רכב. יש לך אומץ לנסוע איתי יחד בכביש הזה? לבת שלי אני לא מרשה, אבל אני אסע. יאללה. בוא נדבר, נגיד, לצורך העניין על סיבוב מסוכן כמו זה שעכשיו אנחנו עוברים עם שיפוע. זה סיבוב שאם מישהו פה נוסע מהר מאוד, הוא יחליק מהסיבוב. אם בשאר כבישי הארץ 2% מהתאונות הן קטלניות, כאן 25% מהתאונות הן קטלניות. על פי מסמך של מרכז המחקר והמידע של הכנסת בחלקו הדרומי של הכביש, יש לכם סיכוי של פי 4 להרג יותר מאשר כל כביש אחר בישראל. הנה, תסתכל רק רגע, רק רגע. תסתכל פה. מפה הוא מטריע לך, תתכונן, אבל הקו הלבן מתחיל רק פה. פה כבר מסוכן מאוד לעקוף. זאת אומרת, הקו הלבן היה צריך להיות הרבה, הרבה, הרבה קודם. אבל כבר חצובים את זה כבר 20 שנה, והצבאי הוא לא מהנדס, הוא עושה את מה שהיה. ואף אחד לא מתקן. תאונה בהתנגשות בכביש כזה של מכונית, במכונית שממול, אפילו אם זה רק מכונית וזה לא מסעית, זה הרבה הרוגים. ואם זה מסעית, כל יושבי המכונית הרוגים. והיו פה יותר מדי כאלה. כמה צמתים לאורך הכביש הם מפגשים של פורענות. צומת תללים, צומת חלוקים וצומת המדרשה, שיש בו תחנת אוטובוס, אבל אין אפשרות לחצות את הכביש ליישוב. זה לא מפחיד לעבור את הכביש הזה? כן, זה מאוד מפחיד. צריכים לזה פתרון, יש גם תאונות. בוא נגיד, אנחנו פספסנו את הרגע לחצות וצריך לחכות. שפה לא יהיה כלום, ששם לא יהיה כלום, ואז להסתכל, להסתכל, להסתכל ולרוץ ולקחת אותו ככה. אם לא רמזור, לפחות מעבר חצייה קטן, אבל אין פה כלום. עכשיו? תשמעו, זה הרבה. זה כביש שצריך לחצות פה כמה מסלולים. אז צריך לעבור גם את... זה עוד מכשול. טוב, תשמרו על עצמכם. הכביש הזה תוכנן לפני 60 שנה, או נבנה לפני כ-60 שנה, ואז נבחי התנועה היו אחרים לגמרי. פשוט הצומת מתוכנן הפוך. לכיוון הנסיעה של הרכבים. צריך ליצור מצב שמי שנוסע מדרום לצפון נוסע ישר, ומי שנוסע לכיוון מרחבם וירוחם, הוא זה שצריך לפנות שמאלה או ימינה. עכשיו זה כביש שבאוגוסט הולכים לעבור פה בצומת מעל 20,000 רכבים ביום. גם צומת תללים מתוכנן הפוך. רוב התנועה פונה לאילת, ודווקא הם אלה שממתינים בצומת. והמיעוט מקבל עדיפות וממשיך בלי עצירה.
הנתיב לפנייה שמאלה הוא קצר מאוד. אתה יודע מה, 10 מכוניות. עכשיו, בשעות העומס שמונטינים, זה גולש וזה הזנב מגיע לזה שלנתיב לנסיעה ישר, ונוצר פקק. או תאונות. ולמרות ששיפצו את הכביש לפני 4 שנים, עדיין נשאר אותו דבר. שיפצו כי החזירו את המצב לקדמותו. הגיע הזמן שצריך לעשות אספלט חדש, עשו אספלט חדש, הביאו את הפועלים, לא הביאו את המהנדסים, או הביאו את המהנדסים האלה שלא חושבים, שהולכים לפי מה שעשו לפני 60 או 70 שנה, וזו התוצאה. פה חייב להיות או רמזור או כיכר, אין פתרון אחר. בלגן גדול בכביש הזה, מתי יהיה רמזור? אמרו לנו שכל הזמן יש כאן תאונות. לא ציפינו שזה יקרה כל כך מהר. מה קרה? תסביר לי. נראה לי ככה, מישהו בישר, ככה אני חושב, לא יודע. ראית הרבה תאונות פה בכביש הזה? כן, כן. המשכנו דרומה לכיוון מצפה רמון. אז קיר המהירות שלנו 75 קמ"ש, המהירות המרבית 80. יש קטעים בכביש שאפילו אסור לעבור את ה-60, ולא הסיכו להבהב, לצפור ולעקוף אותנו בפס הלבן. יוסי קשקש. אהלן יוסי קשקש, אני אלון שרביט. יוסי קשקש, יש לו חוות בודדים, כמה צימרים ובית בד. בית הבד שלנו יודע לעשות 2.5 טון זיתים בשעה, לשחות. כשעלה לקרקע הבטיחו לו צומת בכניסה, לא רק לו, גם לכפר הבדואי והמחצבה הסמוכה לו. ב-98, כשנרשמתי לפרויקט, אמרו לך יהיה. אמרו לי, בוא תסתכל, יש פה חוזה של המחצבות. בחוזה של המחצבות הם מחויבים לעשות צומת. כמה שנים עבר מאז? 25 שנה. עכשיו, תאר לך שעכשיו אני או אשתי או אורח רוצה לרדת לחווה שלי מפה. הנה, אתה רואה קו לבן? ראית קו לבן? עכשיו, בן אדם עם מוביל טנקים שיש לו טנק מאחורה, בדרך לשיזפון, אתה יודע, הוא לא מבין את זה, ואני שם לו מהביבים, הוא לא מבין את זה, אני הולך לקחת ימינה. והוא פשוט בא ומנשק אותך ודופק אותך, תראה, גם זה חדש. דופק אותך לתוך הגדר פה. זה חדש, אני אומר לך, חודש וחצי. וזה פעם, אולי פעם חמישית שמחליפים פה את הגדר. תעמוד מאחורי הגדר, תעשה לי טוב. הנה, תראה את המסעית הזאת. ותאר לך שעכשיו יוצא מפה סמי טריילר, שלא נתן לו זכות קדימה. תראה, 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 תראה איך הוא יוצא לעקיפה בכביש, ראית? חודש לאחר התאונה של משפחת דומנוביץ', שוב הרוג בכביש, שחר כהן בראון. אפילו לא חודש עובר, ורויטל סמאי היא הרוגה הרביעית בחצי שנה. למעשה זה אירוע, אני יודע מה, רב נפגעים אפשר לקרוא לזה. זה אבל כפול מצידו, גם מעיין וגם שהוא עכשיו צריך להתרגל למחשבה שהוא נכה. אז אנחנו מתפקדים כסבא וסבתא ואבא ואמא גם. המטרה שלי פה, ואני בטוח גם של משה, שלא בא סתם, זה להציל את המעיין הבא. ועכשיו יולי-אוגוסט והמונים יורדים לאלת. קשה לומר זאת, אבל כבר כעת הכדור טעון ברולטת הדמים של ההרוג הבא בכביש המוות. בפרק הבא. מה עשו מאז? שום דבר. כמו שאתה רואה, הכביש אותו כביש, השוליים אותו שוליים, התעלה היא אותו תעלה. מעקה בטיחות אין פה. תאורת לילה אין פה, עשו רק בצמתים, אכיפה אין בכלל. תגובת משטרת ישראל. משטרת ישראל מבצעת אכיפה נגד עבירות התנועה בכביש 40. חשוב להדגיש כי מדובר בשטח המסתרע על פני מאות קילומטרים, ויש צורך בהגדלת תקני שוטרי התנועה והניידות באופן משמעותי. תגובת משרד התחבורה. תוכנית החומש של נתיבי ישראל כוללת שדרוג משמעותי של כביש 40, לרבות פתרון מקיף לבעיות הבטיחות בכביש, בהיקף של 400 מיליון שקלים. הפעולות הדחופות כוללות את הרחבת הכביש בקטעים שהוגדרו אדומים, לכביש דו-מסלולים, הפרדה קשיחה, שדרוג צמתים, התקנת רמזורים, הסדרת כניסות ויציאות לא בטיחותיות מיישובי הפזורה הבדואית ומחוות בודדים, והתקנת תאורה ומעקות בטיחות בצידי הכביש.